לנגן או לא לנגן? והתשובה שלי, לא לנגן. אספתי מהאינטרנט תמונות של תופעות מזג אוויר בחורף. עבדתי על זה שעה, ואני עובדת מהר. קיבלתי אוסף של תמונות שלא קשורות אחת לשנייה. למשל, חיפשתי שלולית, מצאתי שלולית אחת, אבל הילד אומנם במגפיים, אבל בבגדי קיץ. גשם בענן מסוג אחד, קשת בענן מסוג שני, ברק ורעם בענן מסוג שלישי. ויש לי על הלוח אוסף מקרי בהחלט של תמונות. ועכשיו לבעיית הנעילון. אל תמיילנו. אומנם זה שומר על התמונות, אבל הילדים לא רואים כלום. רדו לגובה ילד ותראו מה הילדים רואים כשהם עומדים מול תמונה. כי במקרה הטוב רואים חצי תמונה, והתמונה בחלקה השני, כמו במראה, הם רואים החזר אור מהחלון ומהניאונים שדולקים בגן במשך כל היום. באדיוגרף, בכל נושא הלימוד, בכל עונות השנה ובכל החגים, תוכלו למצוא סטים של תמונות. תמצאו אותם באתר בכפתור השמאלי, ולפעמים בשני הכפתורים השמאליים. סטים של התמונות הם בדרך כלל 8 תמונות, תופעות מזג אוויר בחורף. יש סט של 8 תמונות, אחיד, רגוע, כשכל התמונות באותה איכות, באותו גודל, תמונות ממוסגרות, כותרת ותמונות, יש לכם לוח מעוצב בנושא. באדיוגרף התמונות נראות בלי נעילון, אבל הן מנוילנות. בשיטה חדשנית ומיוחדת, בקפסולציה מסיליקון מאט, כשבבית דפוס בחום מאוד גבוה, התמונות אינן מדריקות ופותרות את בעיית הברק שמפריע לתמונות. להתראות לכם בסרטון הבא, דבורה מאדיוגרף.